גבירותיי ורבותיי, קבלו במחיאות כפיים סוערות את הצמד דו-קיום בצחוק, הודיכם למוחמד מעמד. הלו, כן מוחמד, כן. מה? מה זאת אומרת את יותר מהר? תקשיב, יש פה הרבה קהל, בסדר. טוב, אני מבין. טוב. גם אני אוהב אותך. אני אוהב אותך יותר. די, אתה מביך אותי, יש פה אנשים. גם אתה מתוק. טוב, אז תנתק אתה. לא אתה. אז ביחד. 3, 4. מוחמד הוא בן אדם מאוד רגיש והוא מתבייש בזה שהוא ערבי. ואני מבקש חבר'ה בלי הערות ביניים, בסדר? אתם תעליבו אותו, הוא מסוגל לפזר פה את כולנו. ואני לא קובי! התחלת? בוא, מהר. היי מאוד, אני רונן גולדשטיין. קיצוני מדי גולדשטיין. לא יאמינו. בוא תנסה משהו אחר, תנסה אולי בכיוון של וסרמן, תנסה וסרמן בבקשה. אוקיי. אז ערב טוב, נעים מאוד, אני רונן וסרמן. גם וסרמן, זה לוקש. הקהל לא יאהב את זה. בוא תנסה משהו אחר, בוא ננסה אולי מישהו מהקהל. כן? זה? כן. מה המשפחה שלך? פיטוסי? לא שיש לי מחלה? לא, מה פתאום מחלה? בוא, תנסה פיטוסי, בבקשה. בוא. אז ערב טוב לכם, אני רונן פיטוסי. בסדר, מה? אני ערבי, מה קרה? כפיים למוחמד, כפיים. לא. שנייה, לא מוחמד, החלטתי את השם. למה? חבודי. אז בוא בבקשה, בוא מוחמד, בוא תתחיל מהתחלה, איך אתה מרגיש? בוא ספר לנו, בבקשה. וואלה 10. 9. 8. 7. 6. מה אתה עושה? ניסוי קטן. תכניס את זה מיד. מתנה מהחמאס. תכניס את זה מיד, תכניס, תעשה לי פה בושה, תכניס. יצחק יעקב. בלאדן ערפאת מוחמד. בוא, בבקשה. אבן יער ומספריים. אבן יער ומספריים, המנצח בין 2, 1, 3. ניצחתי. אוקיי. אתה יודע מה? בבקשה. אבן יער ומספריים, המנצח בין 2, 1, 2, 3. ניצחתי. אתה יודע מה מוחמד? קח עליי 4. 4, הנה בבקשה. אבן יער ומספריים, המנצח בין 2, 1, 2, 3. לא רוצה לשחק, אתה מרמה. אני מרמה? כן, איך אתה יודע שאני עושה אבן? אינטואיציה. לא משנה מה, תמיד ערבים יעשו אבן. אתה רואה, זה לא כמו הלכנו. תודה. עד שיודעים, לקח לי זמן. כמו שאתם רואים, המופע הולך לצחוק טיפה על יהודים, הרבה על ערבים, יימח שמם. מקווים שתיקחו הכל בהומור, אבל הכל בהומור. مساء الخير زي ما انتم شايفين مسرحيه على العرب اليهود شوي عن العرب كثير عن اليهود قصه اليهود كمان في القدس حدث اقتران عنيف تعقب المظاهرات قتلوا الاولاد صغير ولد صغير ולספורט בית"ר ירושלים סיימו בתיקו 2. اليهود عبروا كل الحدود ضدوا تلاوة القدس سوف نحرقهم אנחנו מאוד אוהבים את היהודים וניתן להם את ירושלים. سوف نعمل لهم جهنم נעשה הכל בשביל דו-קיום. بالقتل בחום. بالحرب באהבה. بالشر בסובלנות. يفتح تيز اليهود נפתח שולחן. راح التلفزيون بالمظاهرات الضرب والسكاكين עם חומוס צ'יפ סלט גברת מה זה יכול פיתה גברת? את רוצה אולי איזה שער? גבירותיי ורבותיי, המחבל הרווק. מוחמד, השבוע יצאת למספר דייטים עם כמה מכורות שישבות פה. צודק, מה? למי מהם אתה רוצה לתת את הוורד? תסכים לי, תראי, באמא שלי לא מתפוצץ. وقف مش انا واقف لا انا واقف انت بدوبي شو بدوبي انت فرسان شو فرسان انت عرمة شو عرمة انت كيزيكري شو كيزيكري انت كيومو شو كيومو انت ككرمل شو ككرمل מה אתה מפעיל אותי? אתה מתפוצץ, אתה מגיע למעלה, אתה נהפך להיות מישהו אחר. משהו אחר. עכשיו אתה מבין מה זה גלגול נשמות? לא, אבל 72 בתולות כן הבנתי.
אם אני לוקח את המוח שלך ושם אותו בנחליאלי, נחליאלי יבוא בקיץ. אם אני לוקח את המוח שלך ושם אותו בנחליאלי, הוא לא יבוא בכלל. אם אני לוקח את המוח שלך ושם אותו בנחליאלי, הוא יעשה רוף רוף רוף. אם אני לוקח את המוח שלך ושם אותו בנחליאלי, הוא... די, לוקח. יהודים תמיד לוקחים. די, תן פעם אחר, תן. בוא ניקח את הדוגמה, אתה תהיה... יהודי הולך ברחוב, רואה סתם שקי, סתם זרוקה. הוא נכנס ללחץ, משטרה, מד"א, פתאום מסוקים באוויר. משטרה מגיעה, מרחיקה אנשים 5,000 מטר אחורה. על מה? תוצאה שקית זבל. תגיעו לכפר פה. מה זה? לא שקית, רימון שכתוב על הפצעה, ככה, רימון רסס. קודם כל, ערבים מתאספים. אם בטעות הגיעה המשטרה, הערבים מרחיקים אותם. שלא יפגעו, לא נעים. ערב טוב, כאן נכבד, אני ססי אוריאל, ואני מעביר סדנה למרכז גמילה למחבלים. המערכון הזה יהיה טיפה ארוך. כי אני מדבר לאט. מוחמד בינתיים מתארגן, אז אני מושך את הזמן. קובי, אני מוכן. אני קוראים אותי מוחמד. בואו עכשיו נעשה יתרונות. כל אחד יספר לי מה היתרון שלו בלהיות מחבל ולמה. בבקשה נתחיל איתך מוחמד. היתרון בלהיות מחבל זה אחד. קודם כל זה מקצוע חד פעמי. נכון. גבירותיי ורבותיי, קונה פרצופים יוצא לדרך. אנא הכינו פרצופים מעניינים. אני מחפש את הפרצופים. קדימה, תנו לי פרצופים, אני רוצה פרצופים. אוקיי. בוא נראה מה יש לנו כאן, בוא נראה. אוקיי, אני מחפש את הפרצופים, אני רוצה פרצופים יפים. אוקיי. כמה את רוצה לפרצוף שלך? כמה? 200 שקל, תאמיני לי, פרצוף כמו שלך לא הייתי יוצא מהבית. אוקיי, עכשיו אני מחפש ועל כל העולם, סלם, סלם, עלינו ועל כל העולם. שלום ליהוד, אנחנו באנו לעשות שלום. סלם, עלינו ועל כל העולם. יש עוד בית. היה עוד בית, צהל הרס אותו. שלום יא יהוד.